פעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. הרצון לקבל רוצה להתמלא באור העליון, הוא רוצה לתפוס את הבורא ושהבורא ימלא אותו. הרצון לקבל מאוד מאוד רוצה להרגיש שיש לו קשר עם הבורא. הבורא זה המקור שלו. בכל מקום שיש לך קצת חושך, קצת חוסר אונים או משהו, אתה משתדל להבין שדברים האלה באים כדי לפתח לך את הכלים. הבורא עושה את הכל. כל העבודה הזאת, המשחק הזה שהוא משחק איתנו, זה הכל לטובתנו, כדי שנקבל גם כלים דקבלה וגם כלים דהשפעה, ונוכל להתמודד ולעבוד נכון עם שני סוגי הכלים האלו. את העלייה אני מעריך לפי זה שיש לי דחף להתקרבות לחברים ולבורא, ואני באמת מאוד נמשך לאחד את כולם. חושך זה שהאדם מרגיש שאין לו כוחות נכונים, רוחניים, חיוביים. הוא לא יכול לזוז ולא יכול לעשות פעולות שאין למעלה מהרצון לקבל. גם בתוך הרצון לקבל הוא מבצע רק את הפעולות שהרצון לקבל תומך בהן, דוחף אותו לזה. כדי לא לאבד חברים, צריכים גם לחשוב מראש שאתה מחזיק אותם, מקרב אותם כל הזמן, נמצא איתם ושאתה מתפלל עבורם. שאלה, מה זה חבר חזק? רב, חבר חזק זה מי שיש לו ניסיון בהליכה הרוחנית. שאלה, איך לחזק את עצמי בדרך? רב, הכי בטוח זה על ידי החברים. אתה לא יכול להתקדם בלי שאתה קשור אליהם. נסה להיות קשור אליהם כל הזמן, יותר ויותר. זה יפתח בך כלים דהשפעה. דווקא הרגשת החושך שאנחנו מפחדים מניתוק מהבורא היא שמעוררת אותנו לקשר עם הבורא, לדבקות, למדע הדוק יותר עם הבורא.